אנחנו חוגגים את ל"ג בעומר ללא מדורות, אבל עם הרבה אש וחום בלב. שלום לרב עמיחי אבן ישראל, רציתי להגיד את זה, שלום. שלום, שלום. חג שמח, ל"ג שמח, עורך ראשי במרכז שטיינשטייץ, מרצה לחסידות. אנחנו נדבר על ל"ג בעומר ועל הקשר של זה לחסידות. בכלל, נדבר גם על עוד כמה עניינים מחממי לב, למשל, העלייה לארץ שמתחילה להתעורר בקרב אחינו בתפוצות. אנחנו גם נצדיע לאחיות, מחר יום הסיעוד הבינלאומי, הזדמנות שלנו להגיד תודה לאנשי ובעיקר לנשות הסיעוד, וגם היום שנה להשריפה נוראית שקילתה בתים רבים במבוא מודיעין, ותושבי הישוב הוציאו קליפ ממש מרגש. יש לנו עוד כמה וכמה עניינים, אנשים ונשים מעניינים, אבל אנחנו נפתח בל"ג בעומר, הרב עמיחי. קודם כל, בטח בכל מקום שאתה הולך, שואלים אותך מה זה עמיחי, אז אולי כדאי להגיד, לא? זה שם מעניין, לא. שם שמזמין שיחה. השם הוא ודאי שורת פתיחה מוצלחת מאוד, כל שיחה. האמת שקוראים לי אברהם משה חיים הלל. כן. שזה שם ארוך בלי ספק. כן. ובאיזשהו שלב סבתא שלי החליטה שזה הולך טוב עם ראשי התיבות של המילה ביידיש, עמיחיה, שפירושה משהו טוב נחמד, ומאז אני עם זה, וטוב לי עם זה. אז תודה לסבתא על זה, יפה. לגמרי. טוב, בוא נדבר באמת על ל"ג בעומר ועל הקשר לרבי שמעון בר יוחאי. בעצם ל"ג בעומר, קודם כל, הוא לא מוזכר במשנה ובגמרא, ובטח שלא בתנ״ך, למי שמחפש כישורים. זה חג שהתפתח מאוחר יותר, והכישור לרשב"י זה כבר ממש מאוחר. אז האמת שהקשר לרשב"י הוא בעצם מבוסס על דברים שבזוהר. הזוהר מיוחס לפי המסורת לרבי שמעון בר יוחאי, לרשב"י שלנו, בעל יום ההילולה של ל"ג בעומר. שנפטר. והוא נפטר בל"ג בעומר, כן? הוא נפטר בל"ג בעומר, ותיאור ההסתלקות שלו, תיאור הפטירה שלו... רגע, ואני רק אגיד, יש כאלה שאומרים שהוא גם נולד וגם התחתן בל"ג בעומר, שהכל קרה לו ביום הזה. אוקיי. אנחנו... הסיבה שאנחנו חוגגים, ובמיוחד את האש הגדולה הזו, היא קשורה דווקא לפטירה של רבי שמעון בר יוחאי. ולכן היום הזה הוא משמעותי בעיקר להסתלקות שלו, מפני שבעצם, וזה הרבה אנשים אולי לא יודעים, כל סיפור המדורות של ל"ג בעומר למעשה קשור לפטירתו של רבי שמעון. הזוהר מתאר שבשעה שרבי שמעון נפטר, הוא כינס את תלמידיו והתחיל לומר דברי תורה, ובאותם רגעים נשגבים של הרגע של הרגע שלפני המעבר לעולם האחר, הבית כולו התמלא באש, אש רוחנית. כלומר, היה שם אור גדול, אור שהאיר את כל הבית, עד שהיה נראה כאילו הבית עולה באש. וזה המקור למדורות שלנו, בל"ג בעומר. מעניין. אנחנו ראינו קודם תמונות ממירון, זה כמובן מלא באנשים לא כמו השנה. אני מקווה שבהמשך נוכל להציץ איך נראה ל"ג בעומר השנה במירון. עכשיו בואו נדבר על הקשר בין רבי שמעון בר יוחאי לבין החסידות. האש הזאת הדליקה בעצם את האש החסידית. זה נכון מאוד. רבי שמעון בר יוחאי הוא באמת אבי תורת הסוד. כלומר, כל מה שאנחנו מדברים היום על חסידות, מיסטיקה יהודית, בעצם שורשו ברבי שמעון בר יוחאי. יש כתבים מוקדמים יותר, כן? יש ספרים שאנחנו מדברים כמו ספר היצירה, אבל ספר שבאמת מגיש משנה ארוכה, מפותחת, זה ספר הזוהר של רבי שמעון בר יוחאי. והבעל שם טוב, מייסד החסידות, בעצם לוקח את האבוקה ומדליק את האש במידה רבה מרבי שמעון בר יוחאי. לגמרי. כל מה שבזוהר הוא בצורה מאוד מופשטת, הוא מאוד ארטילאית, מאוד קשה, מאוד קשה לבן אדם נורמלי, גם עדיין עם ידע מוקדם, מאוד קשה הוא לקרוא ולהתמצא בזוהר. תורת החסידות באה ולוקחת את הטקסטים של הקבלה, את העקרונות של הקבלה, והופכת אותם למשהו שהוא ישים, משהו שהוא מדבר אלינו, אפשרי, רלוונטי ונוגע לכל אחד מאיתנו. אז איזה תפקיד יש לאש בחסידות? אז האש יש לה באמת תפקיד מאוד מאוד מרכזי. לא סתם היום הזה נחוג עם אש בגלל המשמעות הפנימית שלו. אולי אני אומר משהו, את יודעת, אני אתמול שמעתי באיזה ראיון חדשותי, נציגת הורים שמלינה על כל הסיפור, יודעת, גננות, סייעות, כן יהיה ל"ג בעומר, לא יהיה ל"ג בעומר, ואני בתור הורה לילדים מבין, מזדהה, לא נכנס לוויכוח הזה, אבל אמרה שם משפט שכל כך כאב לי, והיא אמרה,
השנה אין מדורות, אין מסיבות, החג הזה לא רלוונטי השנה. Mm-hmm. וזה כל כך כאב לי לשמוע את זה, כי החג הזה הוא כל כך רלוונטי, והאש שאנחנו מדליקים, שהיא באמת נורא יפה, היא רק סמל. והפנימיות והעומק של החג הזה, זו אש הגדולה שרבי שמעון הצית בנו, והבעל שם טוב וממשיכי דרכו, ממשיכים להדליק אותה בקרב כל אחד מאיתנו, האש הזאת של חום והתלהבות בעבודת השם, של דבקות, של תפילה נמרצת, של שירה, של ריקוד, כל העולם החסידי כן. הוא האש הגדולה הזאת של רבי שמעון. ולא נשכח שהאש הזאת נדלקה בעצם מאדם שנמצא הרבה זמן במערה, לגמרי בבידוד, בלי שום מדורות ומסיבות. טוב, בוא נעבור לצביקה טסלר שלנו, במירון, שלום. שלום, שלום לכם שם באולפן, שלום שרה, שלום הרבה מיכאי, ערב טוב לכם. וואו, אתה ממש מאותם יחידי סגולה שזכו לעלות להר למרות הקורונה, ברכותיי. כן, ממש יחידי סגולה, באמת זכות גדולה, ומעט מאוד אנשים פה נמצאים, בעיקר כרגע כוחות הביטחון ואנשי הפקה, וגם כמובן עיתונאים שיעבירו מכאן את הקולות, ויחד איתנו ואת הצלילים לאורך כל הערב הזה, ואת האש, דיברתם על האש, אז האש תדלק פה במשך הערב כמה פעמים, בדרך כלל היו הרבה מאוד הדלקות במשך ה-24 שעות של ל"ג בעומר, השנה יהיו שלוש הדלקות הלילה, הדלקה ראשונה ב-8:30 בערב, הדלקה מסורתית של האדמו"ר מבויאן, כאן מאחוריי. בדרך כלל הבמות פה, הפרנצ'ס, מה שנקרא, אותן מקומות מלאי קהל, מלאים בחסידים, מרגשים, הפעם זה לא יהיה, יהיו עם כל קבוצה, סך הכל 20 איש, שיחזיקו וישירו וישמחו, תהיה תזמורת, אבל בנו, בנו טריבונות לאנשים לעמוד, או שזה ממש שום דבר לא הוכן שם? יש את הטריבונות, והטריבונות יהיו, אבל הם יהיו מיותמות, יהיו... אוי, נעצר לנו. צביקה איתנו? וכל אחד יצטרך להרגיש שהוא מייצג את... כן, אנחנו מתקשים לשמוע, ננסה ככה ליצור קשר שוב. אז אני אשאל אותך, מה אתה חושב על התופעה הזאת, של, אני לא יודעת אם יש כינוס יהודי כל כך גדול בארץ, כמו העלייה להר מירון. אני לא יודעת אם יש אירוע כזה גדול, אני חושבת שזה האירוע הכי גדול בשנה בארץ. איך אתה מסתכל על זה? אתה מתחבר לזה? אתה בעצמך עולה כל שנה? אז כך, כחסיד חב"ד, יש פה איזשהו עניין קצת ככה, זו אמביוולנטיות מסוימת בעניין הזה, מפני שמצד אחד זו זכות גדולה ודבר באמת חוויה גם נורא נורא גדולה לעלות למירון. מצד שני, ושוב, העיסוק הוא במשנתו של רבי שמעון, במה רצה רבי שמעון, מה הנחיל רבי שמעון, אז חסידי חב"ד עסוקים בימים אלה בתהלוכות, גם השנה במגבלות הקורונה, יש כל מיני מיזמים יצירתיים של תהלוכות מרפסות, מסעיות, מכוניות, אז יש עיסוק גדול בזה, אז ברוב השנים לא יצא לי להגיע לשם, אבל ליבנו שם. מה באמת, אם אתה לא מזדהה שם, בלי להיות עורסי מסיבות? אז אני לא רוצה לומר שאני לא מזדהה, כלומר, אני לגמרי מזדהה, כלומר, אני חושב, באמת, הייתי שם פעם אחת בחיי, במירון, בל"ג בעומר, והתחושות והחוויות הן באמת יוצאות מן הכלל, מרגשות, מחממות, מסעירות. ברוב השנים זה לא יצא לי כי פשוט הייתי עסוק בהרבה דברים אחרים, כי היום הזה, כחבדניקים, היום הזה הוא יום מאוד מאוד עמוס, מאוד מלא בפעילות, אז פשוט פחות נכנס ללוז. אז פחות נכנס, זה מעניין שזה גם בארץ הלך ותפס תאוצה, כך שאנחנו רואים הדלקה של האדמו"ר מבויאן, אבל יש הדלקה של האדמו"ר הזה והאדמו"ר הזה, והיום יש הדלקה של הציונות הדתית, ואני לא ראיתי עוד מה היו החלוקות, ראיתי שיש שלוש מדורות, טסלר בטח יגיד לנו. אז זה באמת כל אחד עם הייחודיות שלו, אבל כל עם ישראל ביחד. נכון מאוד, נכון מאוד. כן, זה מעניין. טוב, אז אנחנו עכשיו נצא להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. ונשאל, איך זה שבעצם בר יוחאי והקשר שלו, סליחה, בר כוכבה והקשר שלו ל"ג בעומר לא היה ידוע לאבותינו? מיד חוזרים. כן,
כיף שחזרתם אלינו, אנחנו עדיין בענייני ל"ג בעומר, ועכשיו נאמר שלום לחוקרת קהילות ישראל ולמשוררת אסתר שקלים. שלום אסתר, רואים ושומעים אותך. אסתר, את שומעת אותנו? אסתר, שומעת? לא, לא שומעת. טוב, אז אנחנו נעבור לעניין הבא וננסה בהמשך לדבר עם אסתר. הצטרף אלינו לאולפן מוריס הירש, עורך דין, סגן אלוף במילואים וראש המחלקה המשפטית של מכון מבט לתקשורת פלסטינית. שלום. שלום וערב טוב. אנחנו עושים מעבר ממש חד מחגיגות ל"ג בעומר, בכל זאת קוראים עוד דברים בארץ תוך כדי. ואני רוצה לדבר איתך על החלטה של ראש הממשלה ושר הביטחון להעביר הלוואה של 800 מיליוני שקלים מישראל לרשות הפלסטינית. עכשיו, אני קודם כל שואלת את עצמי, למה הם לא חשבו להעביר לי 800? יכולתי להסתדר עם זה, יופי. למה אנחנו מעבירים להם כסף? תשמעי, אני חייב לומר, זה הרבה יותר גרוע. חידוד קטן לא בטוח בהכרח ששר הביטחון, שם בפנים אחריות משותפת של כל הממשלה, הוא גם לא התנגד באופן פומבי למהלך הזה. אבל להבנתי הוא לא היה תמים עם ההחלטה. אבל זו באמת ההחלטה הזויה. אני רוצה לפרט ולהסביר מה משמעות הדברים. זה אומר שכספי המסים שאני ואת משלמים היום, מחר עוברים לרשות הפלסטינית באדיבות ראש הממשלה ושר האוצר, וביום למחרת הולכים לשלם משכורות למחבלים שרוצחים את הילדים שלנו. לא יכולת להסביר את זה יותר באופן אבסורדי מזה. עכשיו, אנחנו גם יודעים שהרשות הפלסטינית גם לא משלמת לנו חשמל לפעמים, גם חייבת לנו כסף. למה אנחנו בכלל נותנים לרשות כזאת? חוץ מזה שהיא מעודדת טרור, כמו שאמרת, ונותנים למחבלים, גם זה כסף שלא יחזור. אז זה באמת כסף שכנראה לא יחזור. יש הסכמים שמדברים וחוקים שמדברים על כך שמדינת ישראל גובה מיסים עבור הרשות הפלסטינית, מיסים שלנו שאנחנו הסכמנו לתת להם במסגרת הסכמי אוסלו, זה היחסים הכלכליים שאמורים לנו, להיות לנו עם הרשות הפלסטינית. המענק הזה, ההלוואה, פשוט בא ללא סיבה. טוענים שאולי תקרוס הרשות הפלסטינית, זה פשוט שקר. טוענים את הטענה הזאת כבר שנים, טענו לפני שנחקק, ב-2018 נחקק חוק בכנסת ישראל, mm-hmm. שאומר שמתוך כספי המסים האלה שישראל גובה, ינקו. ישראל תוריד את, את הסך שמשלם את הרשות הפלסטינית לתמוך בטרור. זה לא קרה גם השנה, לא קרה. ומה קרה בשנה שעברה שזה כן יושם? הרש"פ דחתה כל אפשרות לקבל את הכספים. לא רק הכספים שנוקו, אלא כל הכספים. ובכל זאת היא שרדה, הורדנו 650. הם לא לקחו מאיתנו, הם סרבו לקחת את הכסף המלוכלך שלנו. בסוף הם הסכימו באדיבותם לקחת את הכסף שישלמו לרוצחים שלנו. זה פשוט הזיה, ולא זו בלבד. אני רוצה להוסיף עוד רובד. אני רוצה שתוסיף עוד רובד. אני רוצה לצרף לשיחה שלנו את הכתב לענייני ערבים שלנו, ברוך ידיד, שלום. שלום, ערב טוב. ערב טוב. טוב, אז אולי אתה תסביר איך זה נולד, ההחלטה הזאת. לפני כחודשיים פנה שוקי בשארה, שר האוצר הפלסטיני, למשה כחלון, לשר האוצר הישראלי, וביקש רשת ביטחון כלכלית. הווה אומר, משום שהפלסטינים העריכו שההכנסות עלולות לצנוח באזור ה-60 ואפילו 70%, הם ביקשו מישראל רשת ביטחון לקבל מדי חודש 500 מיליון שח, שזה סך הגבייה הממוצע, טרם הקורונה, וישראל אישרה, אני לא אתן לכם את כל הסכום, אבל אני אשלים ל-500. וככה נולדה הלוואה בת 800 מיליון שח, שתעבור כנראה מחר. היא תינתן בארבע פעימות, כלומר בארבעה תשלומים, בריבית של אחוז אחד. אבל תחדד לי ברוך, תסביר לי על סמך מה, אם אני הייתי צריכה הלוואה, אני צריכה להסביר למה מגיע לי, מה אני צריכה לעשות, איזה דברים מעולים אני אעשה עם הכסף, משהו, עם איזה הסבר אני בא. כן, ההסבר הוא מאוד פשוט. הרשות ביקשה להבטיח יציבות כלכלית, ולפחות את אותם 500 מיליון שח שישראל מעבירה אליה מדי חודש, לאחר שהיא גובה, ישראל, את המיסים, את המע"מ ואת שאר ההיטלים, mm-hmm. עבור הרשות הפלסטינית.
צריך לומר, ברמלה, כשזה התפרסם, ברמלה קראו לזה לא הלוואת כסף, הלוואת חמצן. זאת ההלוואה המשמעותית ביותר שמקבלת הרשות הפלסטינית. אוקיי. היא לא קיבלה את זה לא מהליגה הערבית, היא לא קיבלה רשת כלכלית אחרת, היא אולי תקבל 123 מיליון שח ממקורות בינלאומיים. אבל אנחנו היינו הכי נדיבים. בסדר, ברוך, תודה רבה בינתיים שהיית איתנו. אולי יש בזה היגיון. השכנים שלנו עומדים בפתח קריסה כלכלית. אם הם יקרסו כלכלית, אז לפעמים זה יכול להתפתח לאלימות, ואנחנו רוצים לדאוג ליציבות של הרשות הפלסטינית. טענה מצוינת. אין מלא כמה דברים. א', אנחנו במכון מבט לתקשורת פלסטינית היינו מעורבים בחקיקת חוק הקיזוז, מה שנקרא חוק הקיזוז. מאז אני עוקב באדיקות דרך בקשות לפי חוק חופש המידע למשרד האוצר לקבל את הנתונים הכלכליים של הרשב. כמה נכנס, כמה יוצא. אני עוקב במקביל על הדוחות ביצוע תקציבים של הרשות הפלסטינית, על מה הם מוצאים את הכסף. ואני מוצא שם חורים ענקיים, למשל, בשבע שנים, 2001 עד 2018, 7 מיליארד שקל שהולך לאשף. לא יודע למה. השנה, 7 מיליארד. 7 מיליארד שקל. השנה, מאז תחילת השנה, בטורקיה. מעל 0.5 מיליארד שקל הולך לאשף. לא יודע למה. בשנה שעברה, אחרי שחוקקנו את חוק הקיזוז, אחרי שהפעלנו את הסנקציה, היית חושבת אולי שהרשב תגביל, תצמצם את ההוצאות על המחבלים? לא, לא ולא. העלו את ההוצאות על המחבלים מ-502 מיליון שקל ב-2018 ל-517 מיליון שקל. הם פשוט שמים עלינו פס, וממשלת ישראל, ראש הממשלה ושר האוצר נותנים להם פס. עוד הרובד הנוסף שרציתי להסביר, הוא זה. בין שאר הדברים שאני עוסק, כן. אני עוסק גם כביכול, לא מטעם מדינת ישראל, ביוזמה פרטית של כל מיני אנשים היוגנים, להגן על מדינת ישראל, על ראש ממשלת ישראל, מפני החקירות בבית הדין הבינלאומי בהג. הכסף הזה מממן את אותם הפעילות של הרשות הפלסטינית, נגד מדינת ישראל, נגד ראש הממשלה, נגד חיילי צהל. אנחנו פשוט מממנים את רוצחי ילדינו, והמבקשים להעמיד אותם לדין. זה באמת ולהגיד לא שזה בא מקריסה כלכלית, אז אם היית רואה שהם לא משלמים משכורות פעם אחת למחבלים. חודש שעבר, ראש הממשלה הפלסטיני עולה לתקשורת ואומר, אנחנו נמצאים בתקופה של קשיים כלכליים, נצטרך לצמצם את ההוצאות, אבל אל תדאגו, החודש הזה נשלם את הכל, זה סדרי העדיפויות. קודם כל המשפחות של המחבלים. לא, לא, לא. לא להגזים. קודם כל צוותי הרפואה. אז כוחות הביטחון. ואז רוצחי ילדינו. לא המורים, לא האנשים שמנסים לקדם את השלום. שום דבר. לרוצחי ילדינו. החודש, הם לא הודיעו על כך שמשלמים פחות הוצאות. 55 מיליארד שקל. איך הדבר הזה מתקבל בחברה הפלסטינית? האם מה שאתה רואה... אנחנו, אוקיי... יש אבסורד לנגד העיניים שלנו, ואנחנו שעננים ועוברים הלאה. מה קורה בחברה הפלסטינית שכל כך הרבה כסף מגיע למוסדות של אשף, לרשות הפלסטינית, ולא מגיע לחברה האזרחית הטובה שיש גם שם? יש סיבה מאוד טובה שעוד ב-2006 החמאס ניצח בבחירות האחרונות שנערכו ברשות הפלסטינית. יש סיבה טובה מאוד שאבו מאזן נמצא בשנה ה-15 לקדנציה של 4 שנים כנשיא. ומחמוד השתייה וכל שאר ראשי הממשלה הם פשוט דיקטטורים שמתחלפים בשם. לא היו שם בחירות מאז 2006. ולמה? כיוון שפתח יודע שאם יהיו בחירות, החמאס ינצח. לא בגלל שהחברה היא בהכרח תומכת טרוריסטים נלהבת, אלא בשל השחיתות הבלתי נגמרת של האנשים האלה. אוקיי, אז עכשיו השיחה שלנו הופכת להיות למורכבת יותר, כיוון שאם נתניהו ממשיך במגמה שלו של הפרד ומשול בין חמאס לרשות פלסטינית, והוא גם לא רוצה שחמאס יתחזק ביהודה ושומרון, אולי אין לו ברירה, אלא להכניס את אותו חמצן שעליו דיבר ברוך ידיד לרשות הפלסטינית. זה אומר שעדיף לממן את מי שבאופן מוסדי
מלמד את הילדים שלו לשנוא את ישראל ולהרוג יהודים, מי שבאופן מוסדי ממוסד משלם תגמולים, פרסים, mm-hmm. כספיים לרוצחי ילדים. כלומר, בעיניך מש... אין הבדל מבחינת חומרת המעשים בין חמאס לבין הרשות הפלסטינית, הגוף הזה שקיים, אין הבדל גדול. חמאס לא יותר קיצוני? למעט דבר אחד. Mm-hmm. העולם מתייחס לאבו מאזן בתור... מישהו... פרטנר. פרטנר, פרגמטי, מי שמוכן לקבל... ואתה לא מקבל ויתורים. את זה? רק צריך להקשיב למה שהוא אומר כל יום. Mm-hmm. פלסטין זה... אבל אנשי צבא אומרים... ועד הים, זה פלסטין, mm-hmm. זה לא... אבל אנשי צבא אומרים שיש שיתוף פעולה בין צה"ל לבין הרשות הפלסטינית, שאנחנו כן נעזרים בהם. יש שיתוף פעולה ביטחוני בין צה"ל לבין הרשות הפלסטינית, זה מתבסס על דבר אחד ודבר אחד בלבד. האינטרס של אבו מאזן להסגיר לידי ישראל פעילי חמאס ביהודה ושומרון, mm-hmm. שמא יתחזקו. הם לא עוצרים ולא משתפים פעולה כאשר מדובר במחבלים של הפתח. זה לא קורה. Mm-hmm. השיתוף פעולה הביטחוני הוא חד סטרי אך ורק לטובת ניקוי השטח מחמאסניקים שמאיימים עליו, וישראל עושה את העבודה השחורה, כי זה גם באינטרס שלנו לבינתיים. טוב, עורך הדין סגן אלוף במילואים מוריס הירש, תודה רבה שהיית איתנו עם הדברים שהערת את עינינו, אולי נעיר גם כמה אנשים בממשלה. יום קשה לצערי לעם ישראל. כן, תודה רבה לך. יום טוב. טוב, אנחנו קצת בזיגזג היום, חוזרים ללאג בעומר, אתם איתי, נכון? אסתר שקלים, עכשיו את איתנו? כן, אני שומעת אותך ככה קצת רחוק, אבל אני שומעת. יפה, אז אני אדבר חג שמח. טוב, אני שאלתי, הקדמתי קודם ואמרתי, מעניין איך קשור בר כוכבא ללאג בעומר, הרי אני בגולה לא ממש הכירו וחגגו את דמותו. ממש לא. את לאג בעומר חגגו, אבל דמותו בהקשר של לאג בעומר היא חדשה לחלוטין, עובדה שאנחנו... גם העניין הזה של לאג בעומר עם מדורות ולהקשרים הירואיים זה משהו חדש לגמרי של התנועה הציונית. כי בעצם אנחנו שומעים על הסיפור הזה ש24,000 תלמידים של רבי עקיבא נהרגו במגפה בין פסח לעצרת, זהו. במאה ה-12 בא הירחי והוא מספר לנו ש... מיטתם, המגפה נעצרה בלאג בעומר. שבעצם הפסיקו את מנהגי האבלות בלאג בעומר. גם באיגרת של הרב שריר הגאון, שהוא אומר שהוא רומז לנו שבעצם לא באמת הייתה מגפה, אלא שהם מתו, נפלו בקרב. אבל בלאג בעומר היה להם ניצחון. וזה כנראה בקרבות של ה... בר כוכבא נגד הרומאים, כשאנחנו יודעים שהתומך הכי גדול שלו הוא כמובן רבי עקיבא. אז את אומרת אסתר שבעצם... גם, כמובן בר יוחאי הוא ברח הרי מהרומאים והלך להסתתר במערה. עכשיו, אז אנחנו יודעים שביום הזה יש לנו חגיגה, יש לנו סיבה לשמוח. כן. עכשיו... כשקמה התנועה הציונית המודרנית, היא רצתה בעצם לשנות לגמרי את הנוער היהודי, לשנות בכלל את הראש היהודי, לחשוב מעכשיו על מדינה יהודית עצמאית. זה היה משהו חדש לגמרי, עד אז כמעט ולא דיברו על זה. ואז היא צריכה שהנוער היהודי, הוא צריך איזושהי מודל, דמות, שהיא תראה בו כגיבור לאומי, והיא תרצה לשאוף להיות כמו וללכת אחריו. עכשיו, אתה לא ממציא דמות חדשה. אתה לוקח דמות שהייתה. והדמות ההיסטורית שיש לנו, שהייתה קיימת כל הזמן, זה הדמות של בר כוכבא, שבאמת היה מצביא מאוד נועז ומאוד חכם, ובאמת הוא הצליח כמה שנים לעמוד נגד האימפריה הכי גדולה. ואז הם לוקחים אותו, והם אומרים שבעצם לוקחים את מה שיש לנו בלאג בעומר, מנהגים שיש בלאג בעומר, ואומרים שזה לכבודו. אז בואו נראה עכשיו מה המנהגים שהיו, ואיך התנועה הציונית הופכת אותם למנהגים. אוקיי, את שומעת אותי אסתר?
עכשיו כן. יופי, אז אני רציתי לשאול, טוב, אולי תגידי בקצרה על, על המנהגים, אנחנו יודעים בעצם זה החץ וקשת, שזה ככה עניין של גיבור ו- וגבורה, והדלקת המדורות. מעניין אותי אם למשל בדות המזרח ציינו את ל"ג בעומר באופן כלשהו. אבל בוא נראה בכלל למה הדליקו מדורות. אוקיי. המדורות אצלנו התחילו בעצם בהקשר לרשב"י. המדורות התחילו בל"ג בעומר דווקא בהקשר של רבי שמעון בר יוחאי, את, זה משהו שחידשו אותו המקורשים שהגיעו מספרד במאה ה-16 וכל תנועת הקבלה, ולפי המסורת ביום הזה, שזה יום פטירתו של רשב"י, ממש היה כאילו הבית שלו נשרף, היה שם אור ואש מאוד מאוד חזקים, כן, כן. שבאותו יום הוא גילה להם סתרי תורה, וזה כמו מה שהיה בהר סיני. כן. ואז הייתה האש הגדולה. אז זאת האש לפי התפיסה שקשורה לרבי שמעון בר יוחאי, והם אומרים שלא הייתה קשת בשמיים בימיו, כי קשת זה סימן להגנה ושלום, ובימיו לא היה צריך קשת, משום שהוא היה הגנה. עכשיו בוא נראה מה עושים עם זה החבר'ה שמאמצים הציונים. הציונים רואים ביום הזה מאוד חשוב, יום מאוד לאומי ושל גבורה, ביום הזה גם מקימים את הפלמ"ח ואת הגדנ"ע, ואז מסבירים שבעצם האש היא לזכר המדורות שהדליקו הלוחמים שנלחמו ברומאים כדי להעביר הודעות זה לזה או כדי להודיע על ניצחונות. יפה. החץ והקשת זה כמובן כל הרעיון, אז היה חץ וקשת, זה היה כלי הקרבות, כלי הקרב העיקרי ללמד את בני יהודה קשת. יפה. זה הפירוש שלהם. אז כך התגלגל בעצם. אתה רוצה לשמוע מה המקור האמיתי לחץ וקשת ומדורה? אבל אנחנו ממש בשנייה. טוב, המקור הוא אירופאי. אנחנו יודעים שבתקופה הזאת, באירופה, במאי, יש המון פסטיבלים של אש, ויוצאים להילחם גם בחץ וקשת. עכשיו, כל הסיפור הזה התחיל דווקא במנהגים האלה, התחיל באירופה, לכן לא הגיע ליהודי המזרח. אצלנו הדליקו אש מדורה גדולה בפורים, ושרפו את המן. אבל אחרי שעלינו ארצה, וראינו שאת המדורות עושים בל"ג בעומר בהקשר של בר כוכבא, אז גם לנו אז היה תחליל. אז הכל התחבר. אבל אז שרפנו את היטלר, או שונאי ישראל אחרים. כן. אבל רק בל"ג בעומר כבר לא בפורים. יפה, אסתר שקלים, הסבר מאלף היסטורי על ההתגלגלות של ל"ג בעומר. תודה רבה לך. טוב, אז מעניין אותי מה אתה חושב על באמת התגלגלות של, של חגים. באמת זה מנהג שנולד, כן? אבל יש משהו בזה שמנהג שהתקבע הוא כבר יש לו את הקודש שלו, לא? בוודאי, מנהג ישראל תורה הוא. ואת יודעת, כמו שהסבירה אסתר, וזה באמת היה מקסימום מאלף, זה הכל שאלה של נרטיב. ואיזה נרטיב משתלט על המנהג הזה? אז זה נכון, ועדיין המנהג שנוהג כל כך הרבה שנים בקהילות כל כך רחבות, וכמו שאמרת, החג שנחוג בארץ ישראל בצורה כל כך יוצאת דופן, כל כך רחבה, יש לו את הקדושה שלו, איך שנשלב את ההסבר שלו. כמובן שעל פי התנועה החסידית והמקובלים, יש פה באמת את העניין של האש והחום של התורה. הזכירה אסתר את הגילוי של סדרי תורה, בכתבי החסידות אומרים על ל"ג בעומר, שזה מתן תורה של פנימיות התורה. ממש כמו חג השבועות שאנחנו מתכוננים אליו, יש את ל"ג בעומר שהוא מתן תורה של פנימיות התורה. מעניין. ולכן זה באמת חג מאוד משמעותי. כן, משמעותי אצל החסידים, מאוד מעניין. אני רוצה שתשמע את השיחה הבאה שלנו, ומעניין אותי לראות מה דעתך על זה. אנחנו ממשיכים במעקב שלנו אחרי המצב של אחינו היהודים בקהילות התפוצות. בעקבות הקורונה אנחנו שומעים גם על קהילות שנמצאות במצב לא פשוט, וגם על הרבה מאוד אנשים שמבקשים או מתעניינים לעשות עלייה, ואיתנו צביקה קליין, כתב מקור ראשון, שלום. שלום, שרה. שנים רבות שאתה מסקר את העולם היהודי, המשבר הפעם הוא עמוק, לא? בקהילות השונות. נכון, זה מעניין. בדרך כלל אנחנו מדברים על משברים בקהילות יהודיות, אנחנו מדברים על מצב שיש איזשהו אויב משותף או טרור, ופתאום אנחנו מדברים על מצב שבעצם אין לו כל כך אשמים. אנחנו מדברים על מצב שבו
הנגיף הקורונה גרם לקריסה או קריסה חלקית של חלק מהקהילות היהודיות ברחבי העולם. אבל תסביר איך זה גרם לקריסה או קריסה חלקית של קהילות יהודיות. אז נתחיל בכך שכמעט בכל קהילה יהודית ברחבי העולם, אחוז היהודים שנפטרו ונדבקו יותר גבוה מהאחוז שלהם באוכלוסייה. איך מסבירים את זה? קודם כל, כולם, כמו שפה הסבירו, את פורים, שבפורים הייתה הדבקה מאוד מאוד גדולה. בסופו של דבר, אנחנו יהודים, אנחנו הרבה יותר קהילתיים, אנחנו מחוברים אחד לשני, הולכים לבית הכנסת, חוגגים את החגים ביחד, וגם לצערנו, בהרבה מהמקרים, מדובר בקהילות שהן קהילות חרדיות, בסופו של דבר. אוקיי, ואיך הדבר הזה באמת הביא לקריסה? כלומר, אנחנו רואים גם כאן בארץ שיש תחלואה לשמחתנו, לא כל כך גבוהה, לשמחתנו לא היו הרבה קורבנות, כל אחד זה עולם ומלוא, אבל אני מתכוונת באחוזים. איך זה קרה שם שזה היה כל כך קשה והביא לקריסה? אז נתחיל רק בכך שאם בבריטניה יש קרוב ל-400 יהודים שנפטרו בקהילה של 200 ומשהו אלף יהודים, אז תביני שזה מדובר ביותר נפטרים מהנפטרים במדינת ישראל. וואו. אז זה מאוד משמעותי. מאוד, זה, כשאתה מעמיד את זה ככה, זה ממש בוקס בבטן. בדיוק, ממש. זה ממש, והאמת היא שגם מאוד, מאוד קשה לי עם זה שבמדינת ישראל לא מצליחים להבין את זה. זאת אומרת, אנחנו מנסים כל פעם להציף את הנושא, ויש גבול עד כמה הקשב שלנו, כנראה בימים כאלה, מסוגל להכיל את זה. בצרפת, גם לצורך העניין, פרסמנו ביום שלישי שיש איפשהו בין 1,300 ל-2,000 נפטרים יהודים בצרפת, קהילה של כחצי מיליון, אפילו פחות מחצי מיליון יהודים, וואו. כך שזה מימד אחד של הסיפור הזה. המימד הנוסף הוא מימד כלכלי. מדובר בקהילות, כמו שאת מכירה, הן קהילות ש... אולי מקבלות כסף מסוים מהמדינה, אבל בסופו של דבר, הקהילות האלה בנויות על פילנטרופיה ועל כסף שמגיע מאנשים שרוצים לתת מכספם למען מטרה מסוימת. וברגע שיש משבר כלכלי כזה, מתי הספר היהודיים, שבהרבה מקרים הם מאוד יקרים והם פרטיים, לא יכולים להמשיך לשלם למורים. כן. ואם אין לך עבודה, לא תשלם 50 או 30 אלף דולר לילד בשנה בתיכון יהודי בארצות הברית, וגם המוסדות של הקהילה היהודית מטפלות במקרים רבים ברווחה, גם להם פתאום אין יכולת להגיע לכל אותם אנשים, אז זה מעין תגובת שרשרת כזאת שאין לדעת לאיפה זה יוביל. כן, אז בוא נדבר באמת על האפקט שזה גורם בין השאר, לצערנו מתוך הכאב הגדול הזה, אבל לשמחתנו יש עלייה בביקושים לעלות לארץ. ראינו נתונים של נפש בנפש של 50% עם עלייה. עד כמה בעיניך זה דבר שהולך להתממש גם בעבור אותו משבר של הקורונה? אז תראי, הנתונים האלה מאוד ראשונים ואפשר להסתכל עליהם בכל מיני צורות, אבל בגדול יש ביקוש מאוד גדול כיום לחיות במדינת ישראל, כי כמו שאת אמרת, אנחנו באמת במצב יחסית טוב, גם מבחינה, בעיקר מבחינה בריאותית, כלכלית, אני מקווה שאנחנו נהיה במצב בסדר, אבל אם אתה חי בקהילה שבה אתה ציוני, קודם כל, וגם המצב הבריאותי הוא לא פשוט, ואולי ביטוח בריאות זה דבר יקר, ובנוסף, כל האלמנט הקהילתי הולך ונחלש, אז אנשים רוצים להגיע לישראל. העניין הוא שזה עוד מוקדם לדעת. זאת אומרת, גם אחרי הפיגועים הגדולים שהיו בצרפת, אנשים לא עלו ישר לישראל. מדובר באנשים שבמדינות מערביות, שחיים את החיים שלהם, כמו שאני לא מדמיין את עצמי עכשיו עם 3 ילדים, טס למדינה אחרת כעבור שבוע עם כל מה שאני יכול להכניס למטוס, אם היה מטוס, כן, אין מטוסים כרגע. זה ייקח זמן, זה ייקח זמן, אבל אתה אומר שהידיעה והרצון מחלחלים, ואנחנו באמת רואים את ההתעוררות הזאת. נקווה שזה יתממש. צביקה קליין, תודה רבה לך על הדברים. זה די מדהים, לא? אנחנו עלייה של 50% בבקשות, גם ככה בארצות הברית בסך הכל יש מספרים יפים של עולים. יכול להיות שאנחנו עדים פה לאיזושהי תופעה היסטורית גדולה.
אני מפחדת להגיד שדברי הנביאים מתגשמים, אולי צריך להגיד את זה. תשמעי, זה מעניין, כי אנחנו רואים פה בעצם תופעה שהיא תופעה מוכרת, כן? יש פה, יש איזושהי מצוקה, והמצוקה מולידה התעניינות, רצון לצאת, רצון לצאת אל הגאולה, אל משהו שיוציא אותי מן המצר אל המרחב. ואני מניח שיש גם אנשים שרואים את זה כך. זאת אומרת, האם הרצון הוא כל כך טהור? האם אנשים פה באמת מעוניינים לעלות לארץ? או שיש פה איזשהו מקום של מילוץ? מה זה משנה? ואני חושב... איך הוקמה מדינת ישראל אם לא... נכון. ההימלטות. ואני חושב שאת יודעת, רבי שמעון בר יוחאי יכול לתת לנו משהו גם על זה. יש הסבר נורא יפה של הרמב״ם, בקשר לסרבנות גט. הוא אומר, יש כלל, את יודעת, אנחנו היום יש הרבה דיונים, יש סרבנות גט, מה נוקטים, מה לא נוקטים, על דרך היהודית שפעם הייתה מאוד פשוטה. סרבנות גט הייתה לתשובה מאוד פשוטה. מכין אותו עד שיאמר רוצה אני. לוקחים את הסרבן הגט, נותנים לו מכות, עד שהוא נותן גט. בלי עיקולים, בלי עורכי דין, פשוט, פשוט וקל. פשוט וכואב. פשוט וכואב, אבל אפקטיבי כנראה. ואז הרמב״ם שואל, מה הפירוש של הביטוי הזה? כופין אותו, מכין אותו עד שיאמר רוצה אני. הוא לא רוצה. הוא לא רוצה, אתה נותן לו מכות, ועכשיו הוא אומר, אוקיי, אני רוצה רק תשחרר אותי. הוא לא באמת רוצה. אז הרמב״ם מסביר דבר נפלא, והרעיון הוא רעיון כל כך חסידי, שהוא באמת נפלא ביותר. הוא אומר הרמב״ם, רצונו האמיתי של כל יהודי הוא לקיים את כל המצוות ולהתרחק מן העבירות. אלא מה? שלפעמים היצר הרע קצת מסית את האדם מרצונו הטבעי, ואז באות המכות ורק משחררות את הרצון הפנימי של האדם. אני חושב שזה מה שאנחנו רואים גם היום. אולי זה מצוקה חיצונית, אולי זה דברים מסביב, אבל האמת היא שלב יהודי בוער, וזו באמת הרצון הפנימי, הקשר לארץ ישראל, הקשר ליהדות, הוא באמת מה שבוער בנפש פנימה, ועכשיו אנחנו רואים התגלות שלו. הרב עמיחי אבן ישראל שטיינזלץ, עורך ראשי במרכז שטיינזלץ, מרצה לחסידות. תודה רבה שהיית איתנו, ושיהיה לג שמח. לג שמח. תודה רבה. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. כיף שחזרתם אלינו. מחר יום הסיעוד הבינלאומי, הזדמנות שלנו להצדיע לאנשי ואנשות, בעיקר נשות, הסיעוד, ואיתנו עכשיו לורין חורש, שלום. שלום, שלום. אחות, אבל היית לפני כן מעצבת תיקים, צורפת, קונדיטורית, והחלטת פתאום להיות אחות. איך זה קרה? קרה בנסיבות לא הכי משמחות. נכון. ב-18 לאפריל 2013, אמא שלי, שהיא הייתה מיילדת עשרות שנים, בערך 32 שנה, היא יצאה לפנסיה, ובשנה הזאת היא נפטרה מדום לב במהלך השינה, במהלך הלילה. ובמהלך השבעה התארחו אצלנו חברים וחברות מהעבודה, ודיברנו כמובן וצחקנו ואלינו זיכרונות, וזה עודד אותי מאוד פשוט מהכאב להפוך את הכאב לעשייה מבורכת שתזכיר לי אותה כל יום, וגם לעצמי. כן, זה משהו שיכול להיות שפשוט היה בך כל הזמן, את רוצה להיות כמו אמא ולא... לא הצלחת להביא לידי ביטוי? כן, מאז שהייתי צעירה, הייתי מבלה, הייתי באה לבקר אותה בבית חולים, במחלקה, בחדר לידה של זיו צפת, ותמיד הם עוררו בי השראה והערצה רבה, אנשים שם שעובדות במלוא המרץ, ועל אף הקשיים הן צוחקות השמחה שהייתה שם, על אף העבודה הקשה, היה שם משהו אחר, זה... אז איך אורזים את עצמך בגיל, מה? בת כמה התחלת ללמוד סיעוד? הייתי אז בת 33. בת 33, כבר יש לך איזה מסלול, מתחילים הכל מההתחלה, אני מניחה שלא הייתי עם סטודנטים צעירים, כי יש מסלול הסבה כזה לסיעוד, נכון? נכון, נכון. היו איתי סטודנטיות וסטודנטים, גם אפילו כמעט נושקים ל-50, גם עם הסבות משמעותיות.
טוב. יש סיכוי. יש סיכוי. ואיפה את עובדת היום? באיזו מחלקה? היום אני עובדת במחלקת כירורגיה בזיו צפת. מחלקה דינמית ומלאה בעשייה מבורכת למען המטופלים. כן. תגידי, מה אנשים לא יודעים על העבודה של אנשי הסיעוד? מתי אתם שקופים לנו ואנחנו לא רואים אתכם? לפעמים ככה מהעומס, מהעומס שיש, אנחנו ככה מתרוצצים ואנחנו לא ממש מצליחים להתייחס, או בעיני אחרים זה נראה, בעיני המטופלים לפעמים זה נראה שאנחנו לא מתייחסים בשיא הרגישות, אבל זה מבחינתי בכל אופן, באופן אישי, וגם מהצוות שאני רואה, אנחנו, המטרה שלנו והתכלית היא שכל מטופל יצא... כן. לתת את הכל לכל מטופל, למרות באמת שאתם עובדים לפעמים, עובדים ועובדות, בתנאים מאוד מאוד קשים, וזה גם מאוד פיזי וגם מאוד רגשי, הכל ביחד. ומחר יום הסיעוד, אז באמת רצינו מכאן, מהאולפן, להצדיע לך ולחברייך וחברותייך למקצוע. יש לי גם אחיות שהן אחיות ואימא שאחות, אז בכלל אני נגועה בדבר לחלוטין. ומי יודע, אולי אני אהיה אחות בסוף. את אומרת, עד גיל 50 אני אסמן לעצמי. לורין חורש, אחות במרכז הרפואי זיו, תודה רבה שהיית איתנו וששיתפת. בהצלחה. תודה רבה, כל טוב. ושלום למירון אייזקסון. שלום רב. משורר, פרופסור לספרות וחבר. נכון, וזה מאוד ריגש אותי השיחה הזאת, כי הם עושים עבודה נהדרת, ואני מזדהה איתה מאוד. הבן הבכור שלנו הוא רופא באיכילוב, ועכשיו הוא היה בטיפול נמרץ קורונה. וואו. כל השבועות האחרונים, בגבורה גדולה. ואני עכשיו מסתכל על כל המקום. זה החזית האמיתית בעצם. חזית אמיתית, ואשתו עבדה שם כסטאג'רית בפנימית קורונה. ואני מסתכל עכשיו וחושב איך שהם צריכים להיאבק עכשיו כל המתמחים האלה, על זה שיתנו להם משמרות נורמליות. כן. ובמקום שיתמכו בהם כל הפוליטיקאים, אז הם צריכים להתרוצץ ולהסביר למה הם צודקים. אז כמוהו, אלה האנשים הגיבורים האמיתיים שלי. לחלוטין, אני מסכימה, ועושים עבודת קודש בתנאים לא פשוטים בכלל, משמרות של... 7-7 זה נקרא, מ-7 בבוקר עד 7 בערב, תדמיינו את עצמכם, צופים יקרים, עובדים 12 שעות. עכשיו חזרו גם שהם לפעמים 26 רצוף, זאת אומרת, היום והלילה, ואז מצפים שאחרי... אלה המתמחים. זה, שאחרי 20 שעות הם עוד יחליטו החלטות נבונות. כן. טוב, אנחנו רוצים לדבר על הדברים האולי טובים שיצאו מהקורונה ומהמשבר הזה שהתחיל בפורים, ונדמה לנו שלג בעומר הוא קצת כמו סיום המגפה, של תלמידי רבי עקיבא, אולי המגפה הזאת גם הולכת ומתמוססת לה, אנחנו מקווים מאוד. שהמגפה ניגפת. מגפה ניגפת, יפה, זה משחקי המילים שלך. אז בוא נדבר קודם על טור שפרסמת, שבעצם אמרת, החומות נפלו. אני מקווה ככה, למרות שכתבתי את זה גם על אמת וגם קצת אירוני. אבל כתבתי שאני חושב שבשנה וחצי הפוליטית האחרונה, ועוד יותר במגפה לא עלינו של הקורונה, הדמונים בחברה הישראלית, השדים, נהיו קצת פחות מפחידים. תסתכלי למשל... כל אחד יש לו שד אחר מהצד השני של המפה הפוליטית. ואת השדים הכי קשים יש לנו בפנים, כמובן. כן. אבל את מכירה מה סיפור החסידי. אבל תסתכלי למשל בין חלק מהציבור החרדי לבין חיילי צה"ל. אז פתאום בבני ברק, המצילים האמיתיים שחילקו אוכל לבתים היו חיילי צה"ל. וגם חיילי צה"ל, אני יודע מידיעה אישית שמפקדים שם מאוד התפעלו מנקודה מסוימת מהציבור החרדי, שבהתחלה אצל חלקו פיקשוש גדול בהבנת המצב, או לא ידעו להסביר לו טוב, אני בטח לא אשפוט, ואחר כך הם נרתמו לזה באופן לא רגיל. ויש לי פה ממש תקווה, אולי תקווה של משורר תמים וכסיל, שאני לא אומר שעכשיו פתאום כולם יתגייסו, או מצד הצבא כולם יבינו כמה לימוד תורה חשוב, אבל שמשהו יפוג. דוגמה אחרת, בית המשפט העליון. יש כאלה שמהלכים עלינו אימים, שבית המשפט העליון הוא אויב הדמוקרטיה, ואויב, אני לא יודע מה. ומצד שני, יש כל חושבים שמשפט מעל הכל, ויקוב הדין את הר. ישבו 11 שופטים, וכולנו ראינו, מאוד נזהרו. מאוד נזהרו, ופתאום אולי גם בית המשפט יענו, וחלק באמת ביקרו אותם, איך לא הפלתם, איך אפשרתם לנתניהו, בלי בית משפט עליון,
לא יהיה פה טוב, הרבה אנשים לא יהיה להם מעל לפנות ולבקש צדק. נכון, אבל אני לא מרגישה שהמחיצות נפלו, אני מרגישה שבלי בית משפט עליון שיבין שלא מלוא כל הארץ משפט. נכון, זה היה משפט אומלל, שאני חושב שלא המשיכו לדבוק בו, וראית שנשיאת בית המשפט העליון התנערה ממנו. התנערה, בגלל שאצלנו ביהדות מלוא כל הארץ כבודו, וזה היה הקדוש ברוך הוא. אבל מצד שני, אהרון ברק, שגם זכיתי להיות תלמיד שלו, אני חושב שהוא רצה להדגיש משהו, הניסוח לא היה מוצלח. כן. אז בסופו של דבר, הרבה אנשים בצר להם, אין להם לאן לפנות עליה לבית המשפט. עכשיו, בית המשפט, רוב השופטים מודעים שהם לא באים במקום העם. כן. אז נכון שלפעמים הם חוגים ואקטיביסטים מדי, אבל מצד שני, לזרוק ולעלות עליהם בולדוזרים ודיניין, אני מקווה שגם הדמון הזה קצת יירגע. ועוד כן. דמון, שרה, זה בין כל הפוליטיקאים שהודיעו לנו, אני לא יושב עם זה ואני לא יושב עם זה. ונתניהו הכי נורא וגנץ הוא הכי אומלל. וזה פתאום יושבים ביחד, ופתאום אפשר לדבר אחד עם השני. אז אולי יש בזה גם צד אירוני, או צד מביש, או עלוב. אני רואה בזה את הצד הטוב, שפתאום אל תגיד לי כל הזמן כמה הצד השני כל כך נורא, ואנחנו יותר דומים ממה שאנחנו רוצים. גם אנחנו אומרים שטויות, וגם אנחנו טועים. ולא נורא גם לכן להתייחס קצת בצניעות, ואולי גם שהפוליטיקאים ישתקו לזמן מה. אולי. כן. אנחנו לפני סיום, כן. אני רוצה שתקרא לנו שיר. אז אני אקרא לך שיר שהיה לא מזמן במקור ראשון, וכתבתי אותו עוד לפני האיסור לפגוש נכדים ודברים כאלה, ואני חושב שהוא בדיעבד הפעם הרגשתי את זה. זה נקרא תורשה, והשיר הזה אומר, הצער תביני, שתורשה עוברת לא רק מאבות לבנים, אני חושב שגם מבנים ובנות לאבות. איי, נחמד. ברגע okay. זה עוברת תורשה. סב מנשק את נכדתו על מצחה המנוזל ממזון שאהב בילדותו. מוחלפים בין פיו לאורה המנצח מלאכות, חרדות וסדרים המקוננים מכבר במוח המשפחתי. הנכדה מוסרת לו גנטיקה חדשה. שהרי לא רק מחלות פתאומיות נולדות מהתוהו, אלא גם אותה תבונה חדשה המתירה לאחרים לעבור בתוכה בנוחות, בלי לוותר על טיפותיה. אין לדעת אתה מי כאן אבות ומי קו הגמר, ומה תוצאת הסיבה שבעתיה הנשיקה הזאת המתינה. לבסוף הילדה מרגיעה בשפה עתיקה. גם לסבא הזה מותר לפעמים לנצח. אוי, מותר גם מקסים. לסבא לפעמים לתת נשיקה. מירון אייזיקסון, תודה רבה. תודה לך. וחג שמח. גם לך, חג שמח. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. אז באמת זה גם שיר של תקווה וגם שיר לשים בתודעה שאנחנו עדיין פה ועדיין קשה לנו ואף אחד לא חזר לבתים. איפה אתם? ממש מפוזרים. המשפחה שלי מפוזרת בדרום, במושב ליד. כל אחד בחר לעצמו מקום כרגע להזכיר. מה המצב כרגע של הבתים? הכל גמור, צריך להרוס הכל. ועוד לא התחילו? וכל תושב צריך לבנות מחדש את הבית שלו. לא התחילו עדיין כל מיני הבטחות מהממשלה, וזה בינתיים אנחנו עושים את זה לבד. קודם כל חשוב לי לציין כמה אנשים פה שעזרו בשיר הזה, רוקי זיגלר ומנדי פורטנוי ודוד יעקבוביץ', שכולם נדבו את הזמן שלהם ואת האולפן שלהם כדי לעשות את השיר הזה. ואנחנו רואים אותו תוך כדי? לא, אנחנו נראה... שמחה, הנה, בוא נראה אותו קצת. כן, אז זה... My eyes, shut my ears and mouth. Cause I know there's a better day coming, blowing in from the north and south. So I don't give up. Let my love shine bright. No, I won't give up. I let my love shine.
won't give up. So don't put me down for the way that I look, what I wear, just the skin I bear. There will come a time when all men and women will live as one. I do believe, so I don't give up. I let my love shine bright. I don't give up, no. וואו, נחמן, זה פשוט מדהים, כל הכבוד. אני מקווה שזה יפוץ בכל הארץ. מקווה מאוד. הרבה יותר מהאש, ושבקרוב תחזרו לבתים שלכם. תודה רבה. שלא ישכחו אתכם. חשוב לי גם לציין שבראשון ליוני, אנחנו, הלהקות שבמשפחה שלי, יש שלוש להקות, עושים הופעת התרמה בזום, זה יהיה בפייסבוק. כמובן גם נתרמו עוד כמה אומנים, שלמה קאץ, איתן קאץ וישי ריבו. אז תחפשו את נחמן סלומון בפייסבוק, נכון? האחים סלומון. האחים סלומון בפייסבוק. אם אתם רוצים לשמוע את ההופעה, גם לסייע לאנשים הנפלאים האלה, תודה רבה. תודה רבה לך. תודה רבה שהייתם איתנו, אנחנו נהיה כאן מחר, תהיה תוכנית מיוחדת ללאג בעומר. שיהיה לכם בינתיים ערב מצוין, להתראות. Thank you.